יש לי זכות לומר את דעתי ולהביע את רגשותיי. שלום דוקטור קדמן. מה זאת אומרת? יש לי בכלל זכות כזאת? הרבה מאוד שנים התעלמו לגמרי מהזכות הזאת. חשבו שילד לא צריך להשתתף, המבוגרים יחליטו בשבילו. בבית ספר יחליטו בשבילו המורים, בבית יחליטו בשבילו ההורים, במקומות אחרים יחליטו בשבילו מבוגרים אחרים. ורק מישהו אחד שכחו לשאול מה הוא אומר, מה הוא חושב, גם אם זאת הייתה החלטה שנגעה לגורלו. שכחו, וזה הילד. זה לא אומר שהילד יחליט בעצמו, אבל חשוב לשמוע מה אומר הילד. בוא נניח שילד הוא חילוני, והוא רוצה פתאום להפוך לדתי, כנגד הדעה של המשפחה שלו. הוא יכול? הילד איננו יכול להחליט על עצמו, כי הוא גם לא חי לבד עם עצמו. זה לא שאלה שהוא יכול לחיות בנפרד מהמשפחה. הילד הוא חלק מהמשפחה, וזה מחייב את הילד. כמובן שלילד נשאר להתאפק לא הרבה זמן, כי בגיל 18 הוא הופך להיות בגיר, ואז הוא יכול להחליט על אורח החיים שלו. מה האחריות שבאה עם הזכות הזאת? האחריות היא לתת לאנשים אחרים לבטא את עצמם. לא תמיד הדעה שלנו צודקת. לא תמיד מה שאנחנו חושבים, גם מישהו אחר חושב. ולכן צריך לאפשר לילדים אחרים להביע את דעתם. ואם אנחנו רוצים שישמרו על הזכויות שלנו כילדים, אנחנו צריכים להיות אחראים לשמור גם על הזכויות של ילדים אחרים.